אני לא, אין לי את החשש להגיד את זה, ואני חושבת שזה, גם אני רוצה את זה, וגם אני חושבת שזה קיים. ואני גם משקיעה בזה משאבים, ואני עושה את זה. אני עושה את הפעולה הזאת של הידיים הפתוחות. כשאני למשל במפגשים פה, אז אני מרגישה, יש פה משהו מוגבל, זה בתוך המשחק. כי המפגש הוא בתוך המשחק, לא מה שאתה מציע, אלא המפגש הוא בתוך המשחק, וזה כאילו מנהל לי, וזה לא רק פה, זה בעוד הרבה דברים. בזוגיות, בעבודה, ועולה לי זה בתוך המשחק, למה לי מתרוח. אני יודעת שמה שאני אשים, הוא יהיה חלקי. כשאת אומרת למה לי לתרוח, את מבטאת צד אחד של המטבע. מה עם הצד של אני שמחה שאני לא תורחת? למה לי לתרוח פירושו? הייתי מאוד רוצה שיהיה לי למה לתרוח, אבל אין לי למה לתרוח. כן, הצד של אני שמחה... זה כאילו תרוחת ביוס כזאת. למה לי לתרוח? מה יצא לי מזה, אה? הצד של אני שמחה שאני לא תורחת, הוא לא צד חזק. נכון. אני לא סתם מבטאת את הצד השני. אז זה בדיוק מה שאני אומר. נכון, זו תחושה, כזאת של הפחתה כזאת, הפחתה, לא יודעת אם זה בעצם, הפחתה. תקשיבי, לי היה מזל טוב ומזל גרוע. המזל הטוב זה שהיה לי מזל גרוע. אוקיי, זה המזל הטוב שלי. המזל הטוב שהיה לי גרוע. מה זה אומר? כי אם היה לי מזל טוב, אז יכול להיות שהמזל שלי היה גרוע. מה הכוונה? אני למזלי הגדול, כל יום שהבנתי עוד משהו נהיה לי יותר רע מאתמול. לא היה לי עוד, לא היה לי את הטוב, יש לי את הכיזוז. לא היה לי את הכיזוז, לא היה לי את האופציה של ההיפוכו. רע לך, ועכשיו גילית שיש עוד בעיה, ועכשיו גילית שיש עוד בעיה, גילית שיש עוד בעיה, עוד בעיה, עוד בעיה, עוד בעיה. ולא היה לי בדיוק, לא היה לי עוד אלטרנטיבות, כאילו איזה עוד אלטרנטיבה יש? מה אני יודע? אמרתי, טוב, יאללה, הכל עבוד. בוא ננסה להבין, אחת ולצבין, מה קורה פה? כאילו, לא... למה להפסיד? זאת אומרת, המזל שלי, שזה גם חוסר מזל, כי אני לא יודע איך הייתי מסתדר הפוך, לך, כאילו, אם הייתי מסתדר, אבל יכול להיות שכן הייתי מסתדר, יכול להיות שהיה לי מספיק רע, לא משנה. אני אומר, בגלל שלא היה לי את הטוב שיאזן, לכן רצתי עד הסוף. עכשיו, אבל מה שקורה אצל הבן אדם, כשגם קצת טוב לו, זה כמו לדוגמה, למה אין הפגנה במדינת ישראל? כי גם טוב להם. אם היה רק רע, היו מפגינים. אז מה עשו? אמרו, נגיד, אם לדוגמה, טרכטנברג הזה לא היו עושים אותו. אז הוא ממשיכים להפגין. אז מה עשו? אמרו, מה, נו, בסדר, נו, בוא ניתן לך פה, בוא ניתן לך... עכשיו בשביל זה להילחם? מה, עכשיו אני אפספס עם מי עבודה בשביל האופציה שאולי אני אקבל את תוספת? לא צריך, קיבלתי משהו, מספיק. ורגע, עכשיו, זה לא שהוא לא רוצה את התוספת. הוא לא חושב שהוא יכול לקבל אותה. הוא רוצה אותה. הוא מקטר עליה. באופן חלקי. אבל הוא לא חושב שהוא יכול לקבל. זאת אומרת, הוא לא מבקש, לא כי הוא לא רוצה, אלא כי הוא לא חושב שהוא יכול לקבל. עכשיו, זאת אומרת, שמה דפק אותו? הטוב שבו, זה מה שדפק אותו. זה הסיפור. וזה באמת בעיה. מהיבט מסוים. ולהוסיף גם שהוא פחד מזה שהוא לא יקבל את זה. הוא פחד לראות את שופה. אבל הוא עדיין רוצה את זה. זה לא פתר אותו. זה שאתה חושב שלא תקבל את מה שאתה רוצה, זה לא אומר שאתה לא רוצה, אתה עדיין רוצה. אני מרגישה שבחיים, בחיים, אני רוצה כמה, יש כמה דברים שהם קורצים לי ואני רוצה אותם, ואני גם לא חוששת שאני לא אקבל אותם, אני רק יודעת שזה לא יעשה לי טוב. גם אם אני אקבל, נגיד, אני אומרת, אני עכשיו עדיין נורא רוצה גבינת קוטג', ואני יודעת שאני יכולה לקבל אותה, ואני מרגישה את הרצון, אז אני עוצרת את עצמי מלקחת אותה, או משהו בי עוצר, ואני לא עוצרת את עצמי, משהו בי נעצר מלקחת אותה, כי כבר משהו בי מבין, רואה את הצעד קדימה, שזה לא ימלא, שזה בטוח לא ימלא את מה שאני רוצה. אני מבין אותך. אז נגיד... מה שאומר... נגיד אם יש קונפליקט, נגיד אם יש קונפליקט שאומר... מה שאומר שמה שאת באמת רוצה... אולי תהיה קצת כמוהו, כן, יש קונפליקט כבר. אתה יודעת מה יצא לי מזה, בכל מקרה חסר. אז אני אומרת, הוא כבר הייתי כמור. כן, אז אני אומרת, את יודעת מה? אולי תקציני, אולי תתחי עד הסוף עם מה שאת כבר... אולי תקציני ותהי כמור יותר עד הסוף. אבל הייתי כבר כמור. עד הסוף. לא יודעת, לא... יפה, אז מה זה משנה לזה צד המקצינה? בגלל שאני חושבת ש... העיקר שתקציני, זה לא משנה לזה צד. שאני יותר על הרצונות, יותר קל לי. אתה יודע מה, בסובייקטיביות שלי, מה את אומרת? מה אמרת? אני הולכת לוויתור. מה אמרת בעצם? מה אמרת בעצם? אמרת מתעורר בי רצון, ולמה אני לא רודפת להשיג אותו כנורת החיסרון שיהיה אחר כך? זה לא שהרצון לא יתעורר, הוא יתעורר. הרצון, כן. אבל הבאתי שאחר כך יש חיסרון בשביל מה להתאמץ,
יפה. זאת אומרת שמה שאת רוצה, זה למצוא משהו שכשתשיגי אותו, לא תראי בו שום חיסרון. אני רוצה יותר לרצונות שלי. למה? כיתה עשרה. אני יודעת, זה רצון. נכון. ואתה מגיע לרצון הזה. רגע, תעצרי, תעצרי, לא אפשר רגע, תעצרי, תעשי. מה אמרת? מה, תקשיבי, מה אמרת? אני רוצה לוותר על הרצונות שלי. מה הוא אמר לך? תוותרי על הרצון הזה. עכשיו תקשיבי שנייה אחת. את רוצה לוותר על הרצונות שלך? את רוצה לשנות? תראי, עובדה היא שיש לך רצונות. את רוצה להיות בלי רצונות? את צריכה לרצות את זה. או לקבל את זה שאת עם רצונות, או לרצות ממש לבטל את זה שיש לך רצונות. כי אם את לא מקבלת את זה שיש לך רצונות, וגם לא ממש רוצה את זה, לבטל אותם, אז את נקרעת באמצע, את על הגדר. עוד פעם, אם זה או שתקבלי ב-100% את זה שיש לך רצונות, או שתגידי, אני לגמרי נכנסת בזה. עכשיו, עד הסוף, עכשיו, איפה פה הסיכון? כאילו, את מבטרת, עכשיו, אם היית מבטרת לגמרי, אם היית שלמה לגמרי עם זה שיש לך רצונות, אז לא היית אומרת, אני רוצה לוותר עליהם. עכשיו, למה את לא נלחמת בכל הכוח לבטל את הרצונות שלך? למה לא רואים בך את הרוח לחימה? בגלל הייאוש והפחד. אולי אני לא אשיג את זה, בפרט שזה גם לא נראה הגיוני בכלל. איך אני יכולה לבטל את הרצונות של עצמי? למה אני ביקשתי מעצמי לקבל את הרצונות של עצמי? איך אני אבטל אותם? אני חושבת שאם אני אכנס לזה, גם זה לא יוביל אותי. אז מה עושים? חיים. סובלים בשקט. כן. נכון? בדיוק. נכון? אבל זה נקרא לקבל את הרצונות. אבל את לא סובלת בשקט, כי לפני שתי דקות אמרת, אני רוצה לבטל את הרצונות. נכון, אני מתנדנדת שם. אז יפה, אז את לא רק סובלת בשקט. את לא רק סובלת. אבל אני רוצה להסביר, תקשיבי, אני רוצה לנסות להסביר לך משהו. כדי לשנות, יש לך שתי אופציות, או לקבל את מצבך, או לשנות אותו. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו. כדי לשנות את מצבך, את חייבת לרצות לשנות אותו. ולרצות פירושו להרגיש רע, למען לשנות אותו, שזה להרגיש טוב. ככה, תראי, או שתקבלי את מצבך איכשהו, ואז אל תתלונני יותר לעולם על זה שאת רוצה לשנות, או שאת מקבלת את המצב שלך איכשהו, אני רוצה, לא רוצה, כן רוצה, לא אכפת לי. שווה, לא יודעת, אבל איך נדע אם קיבלת בלב שלם או לא? שגם אם יציעו לך לפתור, את אומרת, לא רוצה, קיבלתי את זה לא בלב שלם, אין לי חיסרון. זאת אומרת, איך, כאילו, את צריכה להיות בחוויה כזאת, שגם אם היו אומרים לך, אתה יודע, שם מחלקים תרופה, כל מי ששותה את זה, מבטל את הרצונות, וכולם חוזרים משם ואומרים, וואלה, אין לי רצונות? אתה אומר, מה אני צריכה את זה? אני כבר ויתרתי, לא אכפת לי שיש לי רצונות. והנה, זה נקרא בלב שלם. זה גם סוג של שחרור מהרצונות בעצם. כן, כן, אבל אני אומר, בלב שלם הפירושו שמלכתחילה את רוצה את זה. זאת אומרת, גם אם שם יש את הפתרון, וגם אם בטוחה שיש שם את הפתרון, את אומרת, נכון ששם יכולים להביא אותי למצב שלא יהיה לי רצונות, אבל אני לא רוצה להגיע למצב שלא לי רצונות, כי ב-100%, זאת אומרת, אם יבטלו לי את הרצונות, יבטלו, אם לא, אבל אני מבחינתי ב-100% קיבלתי את זה שיש לי רצונות. עכשיו, זה אופציה אחת. עכשיו, אופציה נוספת, רגע, עכשיו, אם את באופציה הזאת, אז את יותר לא מזכירה, את יותר לא מחפשת לבטל את הרצונות. זהו, יש לי רצונות, יש לי רצונות, סיימנו. ובתוך זה גם יש לפעמים רצונות לבטל את הרצונות. עכשיו, אבל יש אופציה נוספת. אופציה נוספת אומרת, אני עכשיו הולכת לבטל את הרצונות. ואני אעשה דברים כדי לבטל את הרצונות. עכשיו, למה שתרצי לבטל את הרצונות? אם עכשיו היו אומרים לך, תקשיבי, אם עכשיו אומרים לך, שם מבטלים את הרצונות, היית רוצה לבטל את הרצונות? נגיד, ואת יודעת ששם מבטלים את הרצונות, ואת חושבת שיבטלו לך, היית מבטל את הרצונות? היית רוצה גם לבטל את הרצונות? כן, את רוצה להשיג את היתרון שבזה, נכון? את לא בטוחה 100%, אבל את גם היית רוצה את היתרונות, את עובדה שאת מהססת. אני חושבת אמרתי, זה לא אפשרי שיציעו לי את זה, אבל נגיד שיהיה... לא אפשרי, רגע, לא אפשרי, הנה אני מציע לך. שמישהו יציע... הנה אני מציע לך עכשיו. אתה לא יכול לבטל את הרצונות. אני מציע לך שאני יכול לבטל. איך? יש ספר. אולי עכשיו ניתן לך רצון לקרוא את הספר. אוקיי. אין את הספר עדיין? יש לה, אבל היא עכשיו בשלב של לרצות לקרוא אותו. היא ב-30, כן. היא בשלב של לרצות לקרוא אותו. יש בספר הזה התחייבות, את קוראת אותו, מבינה אותו, אין לך רצונות. לא הבנת אותו. יש לך רצונות לעבוד. לא, בסדר, יש אפשרות לעשות עבודה עם עצמי. לא, יש דרך, יש דרך, יש נוסחה, יש את הנוסחה. יש נוסחה. עכשיו, אלא מה, למה את לא עושה את זה? למה את לא עושה את זה? מה שמפחיד אותך, את כל כך מאמינה שזה לא אפשרי.
לבטל את הרצונות, הנה, אני יושב מול אמא לבטל לך את הרצונות, היא לא מקשיבה. היא אומרת, לא, לא, זה לא יכול להיות שהוא אמר לי, זה לא הגיוני. אני לא מאמינה שזה אפשר. את לא מאמינה, את אומרת, כנראה הוא לא הבין מה הוא דיבר. אני מאמינה. אה? בטח שאני מאמינה. טוב, לפני 30 שניות חשבת שאין כזה, נכון? אמרת, אין את כזה. לא, אמרתי, אין משהו חיצוני, זה הכל עבודה פנימית. לא, יש חיצוני, הנה, יש חיצוני. לא, חיצוני יביא לכך שבפנימי זה... את מנסה עוד פעם לגלגל אחריות. זה יקרה, יקרה, לא יקרה, לא יקרה. לא. לא, כן, אז את כן שואפת לבדת הרצון. אני מנסה, תקשיבי, אני מנסה להסביר לך משהו אחד, להסביר משהו אחד. כדי לקבל משהו, צריך לבקש אותו. ולבקש אותו זה בעצם סיכון. מה שאני בעצם מנסה לומר, שיש בתוכך רצונות מסוימים, שאת לא משיגה אותם, לא כי אין להם פתרון, אלא כי את מפחדת להתקע איתם. את מפחדת שאם תזדהי עם החיסרון, את פשוט תישארי איתו. תקועה עם החיסרון. כן, את אומרת, כאילו, החיסרון קם בכל מקרה. אבל אם אני אציף אותו למעלה, יכול להיות שהוא יישאר שם. עכשיו, יותר גרוע מזה. כדי לקבל את השלמות, אתה גם צריך להציף בשלמות את החיסרון. מה זה אומר? כדי לקבל את השלמות, אתה צריך לרצות אותה בשלמות. ולרצות משהו בשלמות, פירושו שאתה גם לא יכול להחביא אותו אחר כך. כי מה בן אדם אומר? בן אדם אומר, אין מה, אני ארצה את השלמות, ואם אני לא אמצא, אני אגיד לא בא לי. אבל אז אתה לא רוצה את זה בשלמות, אתה לא באמת רוצה לדעת את האמת. יש לכם חיסרון. בדיוק, אבל כדי לקבל את האמת האמיתית, אתה צריך באמת לרצות את האמת. מה זה אומר שאתה באמת רוצה את האמת? פירושו? לרצות לשמוע. שהגעת, בדיוק, לשמוע. מה זה אומר שאתה כבר הגעת למצב שאתה לא יכול לנטרע, אתה לא יכול להגיד, טוב, טוב, תקשיב, לא מצאתי, אני מתחרט, אני רוצה להדחיק. זהו, זה כאילו אתה צריך להאמר על סבל נצחי. כאילו תזדהה עם הדבר שיכול להביא לך סבל נצחי. מה יכול להביא לך סבל נצחי? רצון שאין לו פתרון. כאילו תבדוק מה אתה רוצה. שאין לו פתרון, ועכשיו אם אתה תזדהה איתו ב-100% בעצם, שיריינת, זה כאילו ירית על עצמך בתודעה, עכשיו אתה סובל לנצח. אם הצלחת להביא את עצמך למצב שהדבר היחיד שאתה לא יכול להשיג אותו, אתה רוצה אותו בצורה נצחית, עד כדי כך שאתה לא יכול לחשוב על זה שאתה לא רוצה אותו, אז בעצם אם לא תקבל אותו, אתה סובל לנצח. אבל כדי לקבל אותו אתה צריך ככה לרצות אותו. אתה תקבל אותו כשככה תרצה אותו. שלא. שכן שלא. נסביר לך למה. והפוך. כי אם אתה כל כך תרצה אותו, עד כדי כך, מה שיקרה, שאתה כאילו מציב אולטימטום למציאות. כי אתה כאילו אומר לה, תקשיבי, אם את לא נות... אני כל כך רוצה את זה, ועכשיו אני הולך לסבול לנצח אם אני לא אקבל. מה שזה בעצם גורם, שאם המציאות לא תיתן לך את זה, אתה בעצם לא תוכל לשאת את קיומך. אם לא תוכל לשאת את קיומך, אתה לא תהיה קם, אז קיבלת את זה. הבנת? אתה כאילו מציב אולטימטום למציאות, אה? הוא מוחלט, לא ביחסי. אתה מציב אולטימטום למציאות. יש דבר אחד שהמציאות אומרת לך, לא, אתה לא יכול לקבל. מה אתה לא יכול לקבל? אתה לא יכול להיות אני. כאילו כמו שהחשברוש אמר לאסתר, עד חצי המלכות. המלך, את היא המלך, אני המלך. אלוהים אומר לך, מה שאתה רוצה תיקח, אבל אתה לא יכול להיות אני. אתה יודע, איך תהיה אני, אתה זה, אתה אני, אי אפשר. עכשיו, אתה יכול להציב לאלוהים אולטימטום. אם אתה מביא את עצמך למצב שאתה רוצה להיות אלוהים, ב-100%, מה זה אומר ב-100%? הכוונה היא שאתה לא מסוגל לחשוב על, כאילו, להסתדר עם זה שלא תקבל את זה, שאין לך מילות. אז אם אלוהים לא ייתן לך את זה, עכשיו אם הוא ייתן לך את זה, הוא ייתן לך את זה. ואם הוא לא ייתן לך את זה, מה יקרה? אתה מרוב רע, אתה תיעלם, ואם מרוב רע תיעלם, מה יקרה? קיבלת את זה. אבל עניין. זה win-win, זה כאילו, זה אלא מה? שכדי לקבל את להיות אלוהים, עכשיו להיות אלוהים זה בלתי אפשרי, איך אני יכול להיות אלוהים? זה לא אני, איך אני יכול להיות מי שאני לא? אז בשביל, עכשיו, זאת אומרת שאתה בעצם רוצה לקבל דבר שהוא לא אפשרי, אבל כדי לקבל דבר שהוא לא אפשרי, אתה גם צריך לרצות אותו ברצון האפשרי. אם אתה תשתגע בכמה שאתה רוצה, גם ייתנו לך דבר שאין אפשרות לקבל אותו. זאת אומרת, כאילו יש את המחלקה של המשוגעים, את המחלקה של החכמים. יש את החכמים, הם מבקשים רק את מה שנראה הגיוני. אז עוד ניבר רק את מה שנראה הגיוני. אתה רוצה, יש את המחלקה של המטורפים לגמרי. יש איזה משהו שרק מטורפים לגמרי חושבים שהם רוצים אותו. זה אין אפשרות כזאת. זה רק מטורף יחשוב שיש אופציה כזאת בכלל. שאתה רוצה אותו, תשתגע עליו. ברמה כזאת. תשתגע עליו ברמה כזאת, קבל אותו. זה כאילו מחלקה. עכשיו, ואף אחד גם לא יכול לא לתת לך אותו. אני מסביר לכם למה, כי בסוף יש את הבשורה הטובה, אבל אני מפחד, כי הוא עוד לא יודע את הבשורה הטובה. הוא אומר, ואם אני לא צודק, אם אני עד לא צודק, כי מה אני מספר? הוא אומר, אבל סיום תרגיש רע. אתה אומר, כן, אבל אם אני ארגיש רע,
אז זה במקסימום אני ארגיש לו. ואם אני אסבול לנצח, אז אם אתה תקשיב, אל תפחד, כי זה יעלים אותך, ואז תקבל את מה שרצית. אבל אתה לא יודע שמה יקרה לך אם תרגיש הכי רע. אתה עוד לא חווית מה יקרה מה זה יקרה. אתה אומר, ואם אני ארגיש...